סימן כ"ה, סעיף ה', הסעיף הזה עוסק בשני נושאים. נושא אחד הוא הכוונה שצריך להיכוון בזמן הנחת התפילין. הטור כותב, יכוון בהנחתם שציוונו המקום להניח ארבע פרשיות אלו שיש בהם ייחוד שמו ויציאת מצרים, על הזרוע כנגד הלב ועל הראש כנגד המוח, כדי שנזכור יציאת מצרים על ידי ניסים ונפלאות שעשה עמנו, שהם מורים על ייחודו שהוא יחיד בעולמו, ושאלו הכוח והממשלה בעליונים ובתחתונים לעשות בהם כרצונו. זה לשון הטור. בשולחן ערוך הוא מוסיף פה, וישעבד לקדוש ברוך הוא הנשמה שהיא במוח, וגם הלב שהוא עיקר התאוות המחשבות, ובזה יזכור הבוראה וימעיט הנאותיו. אז אם כך, יש לנו פה כוונה חשובה מאוד בזמן הנחת התפילין. והמשנה ברורה מוסיף, המשנה ברורה כותב בשם הבך, הטעם, למה צריך לכוון? כי דכתיב, והיה לך לאות על ידיך, תופס בעיניך, למען תהיה תורת השם בפיך. כי ביד חזקה הוציאך השם מצרים. ועיקר המצווה וקיומה תלויה בכוונה שיכוון בשעת הקיום המצווה. אבל הפרי מגדים כתב, מביאים אותו משנה ברורה, שבדיעבד אם אדם הניח תפילין ולא כיוון את אותם כוונות שמוזכר פה, יצא ידי חובה. ערוך השולחן קצת חולק על זה. ערוך השולחן כותב שאף על פי שאנחנו פוסקים שמצוות אינם צריכות כוונה, אבל אדם צריך לדעת את עיקר הכוונה של המצווה. ולכן אם אדם מניח תפילין ולא יודע את עיקר כוונתה של, של המצווה, הרי זה כמעשה קוף באלמה, ככה כותב ערוך השולחן. לכן מאוד חשוב להבין מה עיקר כוונת המצווה. נכון שאם אדם מניח את התפילין ולא מתכוון בדיוק את הכוונות הללו, אז הוא יוצא את חובת הנחת התפילין. אבל ודאי ודאי שיש עניין לכוון את הכוונות הללו, ולכן באמת יש הרבה שנוהגים לומר לפני הנחת התפילין לשם ייחוד, כיוון שדווקא במצוות התפילין חשוב לדעת את מהותה של המצווה, את הכוונות של המצווה. טוב, אבל אם אדם יודע, ועכשיו ראינו את הכוונה של המצווה, ואדם עכשיו שמניח תפילין יבין את כוונת המצווה לייחד את המחשבות ואת הלב לעבודת השם יתברך ולזכור יציאת מצרים, ממילא גם אם הוא יניח מחר את התפילין בלי כוונה מיוחדת, יצא ידי חובה. בכל מקרה, רואים פה שמצוות הנחת התפילין היא חלק מהמצוות שאמורות להזכיר לנו את יציאת מצרים, ולכן מפה יש לנו את המנהג שנהגו, אמנם זה לא להלכה, אבל מגן אברהם מביא אותם להגיד את הפרשיות, פרשיות קדש והיה כי הביאך בסמוך להנחת התפילין, שהן בעצם הפרשיות שנמצאות בתוך התפילין, כדי שנניח את התפילין ונזכור, כמו שכתוב באותן פרשיות, נזכור את יציאת מצרים. ואילו פרשת שמע והיה כי אם שמוע שגם מופיעות בתוך התפילין, אותם לא צריך לומר, כמו שממילא נאמר אותם בתפילה. אז מפה המנהג לומר את והיה קדש והיה כי הביאך בסמוך להנחת התפילין. עד כאן תחילת הסעיף. המשך הסעיף הוא עוסק במחלוקת ידועה ומפורסמת ומאוד עמוקה ושורשית, אפשר לומר, בנושא של הנחת התפילין, כמה ברכות צריך לברך בזמן הנחת התפילין. מעניין שהשולחן ערוך הכניס את זה בתוך הסעיף הזה, לא ייחד איזה סעיף לפני עצמו, בתוך הסעיף של הכוונה של ההנחה, בהנחה, מכניס השולחן ערוך את המחלוקת הזאת. כמה ברכות צריך להניח, לברך. כידוע, זו מחלוקת בין הספרדים לאשכנזים, כאשר הספרדים מברכים ברכה אחת, להניח תפילין, ואילו האשכנזים מברכים שתי ברכות, להניח לפני הנחת תפילין של יד, ועל מצוות לפני הנחת תפילין של ראש. גם לפי הספרדים, במקרה שאדם סך דיבר בין הנחת תפילין של יד להנחת תפילין של ראש, אז הוא יברך שתי ברכות, יברך עוד ברכה לפני הנחת תפילין של ראש, על מצוות. אבל זה רק במקרה שהוא דיבר. תתחיל לעשות לדבר, אבל אם הוא דיבר, יברך גם ברכה מיוחדת לתפילין של ראש. שורש המחלוקת, כמובן זו מחלוקת ראשונים, בהבנת גמרא, מופיעה במסכת מנחות, דף ל"ו. הגמרא אומרת ככה, אמר רב חסדא, סך בין תפילה לתפילה, חוזר ומברך. סך אין, לא סך לא. כלומר, חוזר ומברך, הביטוי חוזר ומברך, מה פירוש? אז לכאורה, היו צריכים להגיד, סך בין תפילה לתפילה, מברך ברכה נוספת. מה זה חוזר ומברך? פה זה בעצם שורש המחלוקת, חוזר ומברך. כאשר דעת רש"י, חוזר ומברך, הכוונה היא פה, מברך ברכה נוספת, כאילו חוזר, לא חוזר על הברכה, אלא חוזר על עצם הברכה, כלומר, לא אומר פעמיים את אותה ברכה, אלא חוזר לברך עוד פעם.
כאשר רבנו תם הסביר, חוזר ומברך, הכוונה היא פה שצריך לחזור על אותה ברכה, כפי שאנחנו נראה עוד מעט. אז עוד פעם נגדיר את הגמרא, סך בין תפילה לתפילה, חוזר ומברך, סך אין, לא סך לא. שואל את הגמרא, ואז שלח רב חייא ברי דרב הונא, משמיד רב יוחנן, על תפילה של יד אומר, ברוך אשר קידשנו מצטה וציוונו להניח תפילין, ועל תפילה של ראש אומר, ברוך אשר קידשנו מצטה וציוונו על מצוות תפילין, כאילו יש לנו פה שתי ברכות. אז מתרץ אביי, אמר אביי ורב אדם את רביו, לא סך מברך אחת, סך מברך שתיים. כל אחד צריך לקחת את הגמרא הזאת במה שנקרא טבולה ראסה, בלשון בראש נקי, בלי שהוא יודע מה צריך לעשות, וללמוד את הגמרא הזאת ככה בפשט. מה כתוב פה בגמרא? האם בגמרא יוצא לנו שצריך לברך ברכה אחת או שתי ברכות? מי שלומד את זה עם רש"י, לכאורה יוצא רש"י אומר לנו פה שצריך לברך סך מברך אחת, ואם הוא לא סך, לא סך מברך אחת, סך מברך שתיים, הכוונה היא פה את שתי הברכות שמוזכרות פה, ברכה אחת להניח, ומוסיף עוד ברכה על מצוות, על תפילין של ראש. אבל זה לא הפשט, מה שכתוב חוזר ומברך. אז אם היה כתוב רק ככה, סך מברך אחת, לא סך, סליחה, סך מברך שתיים, לא סך מברך אחת, הכוונה היא פה, בסדר, שאם הוא לא סך, מברך ברכה אחת על שתי המצוות, ואם הוא סך, מברך שתיים, אחת של יד ואחת של ראש, זה אני מבין. אבל מה כתוב חוזר ומברך? הביטוי חוזר ומברך זה ביטוי שבעצם אומר שצריך לחזור על הברכה. ולכן כותב לנו הראש בהלכות קטנות, שמופיע בסוף מסכת מנחות, הלכות תפילין, הראש כותב, מעניין מה שהוא כותב שם, שהוא אומר, הוא מעיד על עצמו, שבילדותו היה רגיל לברך רק ברכה אחת. אבל אחרי שהוא למד את הסוגיה בעיון, התברר לו בפשט הסוגיה באמת שצריך לברך שתי ברכות. יותר מזה אומר הראש, לא ייתכן שתקנו ברכה לברך ברכה מיוחדת רק במקרה שהוא סך. זה בלתי אפשרי, לא, תבין, לפי הספרדים, ברכת על מצוות תפילין, בעצם תקנו אותה רק במקרה שאדם עשה איסור וסך. כי אם הוא לא סך, אז לא מברך את הברכה הזאת. יותר מזה, שכתוב חוזר ומברך באופן פשוט, אם אדם סך חוזר ומברך, מה הכוונה? שהוא חוזר ומברך על הברכה הקודמת, למה צריך לתקן ברכה מיוחדת בשביל זה? נגיד, אסור לברך, אסור לדבר. אז אם הוא לא מדבר, מברך ברכה אחת. ואם הוא דיבר, יחזור עוד פעם על הברכה. חוזר ומברך, אותה ברכה שברך מקודם, יחזור ויברך. מה פתאום מופיע פה עוד ברכה על מצוות תפילין? מאיפה הברכה הזאת? חוזר ומברך, הכוונה היא אותה ברכה, כיוון שהוא דיבר, חילק את המצווה לשתיים, אז יחזור עוד פעם, מברך, להניח. זה הפשט. לכן, באופן פשוט, מי שלומד את הסוגיה, באמת הראש צודק פה, שצריך לברך כאן, בעצם פשט הגמרא, שאם אדם לא דיבר, הוא מברך על תפילה של יד להניח, ושל ראש על מצווה. ואם הוא סך, אז הוא חוזר ומברך את הברכה הראשונה גם על של ראש, כלומר מברך על של ראש שתי ברכות. זאת אומרת, לפי אשכנזים, לפי אשכנזים אנחנו נראה שאם אדם דיבר בין ברכה של יד, בין הנחת תפילין של יד להנחת תפילין של ראש, אז הוא מברך שלוש ברכות. ברכה אחת להניח, הוא מברך אותה על של יד. והוא דיבר, אז הוא צריך לברך עוד פעם להניח, חוזר ומברך, והוא יכול גם מברך על מצוות תפילין. זה הפשט של הסוגיה, וככה כותב הראש. שבהתחלה הוא היה מברך ברכה אחת, אבל אחרי שהוא ראה פשט הסוגיה, אז הוא מברך שתי ברכות. להניח על של יד ועל מצוות לשל ראש. וזה, לכן יש מונת הברכה, שתקנו ברכה מיוחדת לתפילין של ראש. הרמב״ם אומר, גם כשאתה מברך ברכה אחת, הוא אומר, אם אדם יש לו רק תפילה אחת, הוא אומר בעצם, יש לנו פה שתי מצוות, יד וראש. אם אדם מברך ברכה, מניח רק של יד, מברך להניח, רק של ראש על מצוות. אם הוא מברך, אם הוא מניח את שתיהם, רק להניח. כאילו, גם לפי הרמב״ם זה קשה, כאילו, יש לנו ברכה שתקנו במקרה שאדם יש לו רק תפילה אחת. זה לא מציאותי שיש רק אדם תפילה אחת. בשביל זה תקנו ברכה מיוחדת. בכל מקרה, האגור מביא בשם הזוהר. הוא אומר בשם הזוהר, מעבר ואמר בשם רבי שמעון בר יוחאי, שאומר לברך רק ברכה אחת. ככה הוא כותב, אני המחבר ומצאתי בשם ספר הזוהר בשעת מנחס, מאמר רבי שמעון בר יוחאי, דאין לברך שניהם אלא ברכה אחת, וזה לשונו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, תפילין אינון על מוחה, לקבל זכור, ותפילין דדרוע שמאלה על איבי, לקבל שמור,
ומה זכור ושמור בדיבור אחד אמרו, אף אחה ברכה אחת לתרוויו. ואז הוא מסיים האגור, הוא אומר, ואני תמאתי על עני רברי והחולקים על רבי שמעון בר יוחאי, אם היה שידעו, אמר זה, הוא אומר, בכל מקום העולם נוגעים לברך שתיים. אבל הוא אומר, איך יכול להיות? איך חולקים על דברי הזוהר? על רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, שהוא אומר בפירוש לברך ברכה אחת. אומר לו, אבי יוסף, מה אתה מתפלא? מה, אם דברי הזוהר סותרים את התלמוד בבלי, אז פוסקים כמו התלמוד בבלי. מה אתה מתפלא? אז מה? וחוץ מזה הוא אומר, בכלל לא ברור המאמר הזה בזוהר. הבית יוסף בעצמו אומר, לא ברור המאמר הזה בזוהר. האם באמת כוונתו לברך רק ברכה אחת או שתי ברכות, ויש עוד מאמרים אומר הבית יוסף בזוהר, שמשם גם כן לא ברור הדברים. לכן, דברי האגור שמביא את דברי הזוהר כדי לסתור את הגמרא, את פשוט הגמרא, הם אינם קשים בכלל לפי הבית יוסף. בכל אופן, כידוע, הבית יוסף אומר שצריך לברך ברכה אחת מדין ספק ברכות. מה עושים אשכנזים במקרה כזה? כל אחד יודע שאומרים ברוך שם כבוד מלכותו, ולמה אומרים, והאם צריך לומר, וכולי. נמשיך את זה מחר, בעזרת השם.